נדיבות, הרב פתח בהגדרה מאוד נדירה לכל מאמריו. תשימו לב איזה מילות, כמה טובה מידה טובה זו של רוח נדיבה, טוב לשמיים ולבריות, וטוב לבריות, טוב לעצמו וטוב לאחרים, טוב לעולם הבא, טוב לעולם הזה וטוב לעולם הבא. וזו מתת אלוקים היא, וטבע הוא באנוש, ואיש אשר נפשו איבתה ויעש פיזר גדול. הוא אומר שנדיבות זה דבר הוא מכלול גדול של הפרטים הרוחניים והגשמיים, הפרטים הקרובים לאדם והרחוקים לאדם. ברוח הנדיבה הוא זוכה במילה פשוטה להיות בשלמות אמיתית. למה הנדיבות היא כל כך גדולה ולמה יש בה כל כך הרבה חלקים מיוחדים שכאן הרב כותב עליהם, למעלה למטה, לאדם, לחבריו ולמשפחתו. יש כאן איזה יסוד עמוק וענק שהרב מלמד אותנו. רבותינו אמרו במסכת שבת, בדף קי"ח עמוד א', עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. שבת היא מקור הברכה. שבת היא מעין העולם הבא. שבת היא מנוחה. שבת אדם זוכה להגיע בה לשלמות שהיא לא יכולה להיות אופיינית למעמדו ולדרגתו ולמציאות שלו. אבל הקדוש ברוך הוא נתן מתנה שנקראת שבת. למעשה, שבת הייתה צריכה להיות אך ורק לצדיקים, לאנשי מעשה, לאנשים שמבינים ויודעים את ערך השבת. אבל התורה וההלכה לא מנעה. כל יהודי באשר הוא, שם יש לו את הזכות בשמירת שבת. כל המשמר שתי שבתות כהלכתן, אלמלא ישראל, כך אמר רבי שמעון בר יוחאי, אלמלא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, אלמלא ישראל משמרים שתי שבתות כהלכתן, מיד נגאלים. כהלכתן זה כפשוטו, על פי ההלכה, לא על פי חשיבה שלך אישית. מה שאתה חושב זה עדיין רחוק ממה שההלכה חשבה ומה שהתורה חשבה. יש תנאים למה שנקרא עונג שבת ושמירת שבת. אבל אני לא אכנס כעת להלכות של שבת, כי כבר אמרו חז"ל, אלו הם הלכות שהם תלויים הרי הערים בחוט השערה. ואם הגאולה שהיא באה במיד זה בזכות שמירת שבת, שכבר כתב על זה המקובל, הצדיק, רבי יחיא שניאור, זכר צדיק וקדוש לברכה, איכותי יגן עלינו אמן, תלמיד חבר של הבבא סאלי, נאמר שבמסכת בירושלמי כתוב אלמלא ישראל משמרים שבת אחת כהלכתה, ובבבלי כתוב אלמלא ישראל משמרים שתי שבתות. אז מה באמת? שבת אחת או שתיים? העיקר שיבוא. העיקר שיבוא. תשמור. כן, שיבוא, איך? אנחנו רוצים שיבוא. אבל מה לעשות? שבת אחת או שתיים? עולה אחת, אחר יותר קל. אחת, אחר יותר קל. אתה אומר אם יהיה אחת יהיה שניים. כן. אז הרב אומר, לא צריך שתיים, תעשה אחת יבוא מיד. איך? אבל כתוב שתי שבתות בבבלי. זאת אומרת, אין מחלוקת בין הבבלי לירושלמי. שערב שבת נקרא שבת. אחד. ויום שבת זה נקרא שבת, זה שבת שנייה. אלמלא ישראל משמרים שתי שבתות היינו ערב שבת ויום שבת, מיד נגלה.
ממילא זה טוב לירושלמי, וזה טוב גם כן לבבלי. מסתדר טוב מאוד. מה אבל העומק שיש בשבת? מה אנחנו רואים בשבת? שבת, אדם זוכה לברכה, זוכה לאושר, זוכה לרפואה, זוכה לחיים, זוכה כאילו הוא מעין עולם הבא. יכלול ענק של סגולות וברכות. מה המיוחד? שבת, אדם מחוסר ממלאכה. הוא קודש להשם. כל השבוע עבדת, שבת אתה לא עובד. אתה בן תורה מלא. מתפלל, סועד, שר, שמח, מקיים את ההלכה. בתוך הגשמיות, כביכול אתה חי חיי רוחניות, שאתה מקיים את הכל על פי ההלכה. אבל יש כאן אמונה עמוקה, חודרת, שהאדם זוכה באמונה הזאת לכל הברכות כולם. אין פשע, אין רשע, אין עיכוב. היסוד העמוק בזה, זה שהאדם מנטרל את הכוח הטבעי שלו. הוא חי חיי רוח. זאת אומרת, הוא יודע שהוא אוכל עכשיו סעודה, הוא לא אוכל בגלל שהוא רעב, זה סעודת שבת. הוא מקדש לא בגלל שבא לו על יין. הוא מקדש את היין כי הוא יודע שזה קדושת השבת. זוכרהו על היין. אתה מקדש. כל דבר, כל צעד, כל שעל זה כאן תחת ביקורת. אתה חי חיים כביכול גשמיים, אבל הם תמיד בצלילה ברורה של רוחניות. לכאורה, ביום שבת אסור לך כל דבר שהוא לכאורה מותר לך ביום חול. אז את הכוח של כביכול אני העושה, הוא לא קיים. יש רק אחד עושה, זה הבורא יתעלה ויתרועם שמו לעד. ואדם יכול לעבוד כל החודש, כל השבוע, ואיפה ההוצאות שלו? ההוצאות של שבת. המריכוז הגדול של ההוצאות, והכוח זה לכבוד שבת קודש. אומר הקדוש ברוך הוא, למה שבת היא מלזעוק? ורפואה קרובה לבוא. כי בשבת אנחנו מנתקים מושג של חולי. אין מושג כזה. מה זה חולי? זה חומר. אתה כבר לא בחומר, אתה ברוח. על רוח אין מצב של חולי. חוץ משאדם חולה רוח. מה פשוט חולה רוח? מנותק מהרוחניות. אז אתה כל כולך בהוויה אחת של רוח, מלאך. אבל יותר גדול במעשים שהוא אוכל, הוא מעורב בגשמיות, אבל הוא עושה אותה רוחניות. אומר הקדוש ברוך הוא, הנדיבות הזאת שהאדם יש לו לכבוד השם בשבת קודש, למרות שזה לכאורה הוצאות שהוא נהנה מהן, אבל הוא מקדש אותה, וכל דבר, זה לכבוד שבת קודש. מוצא משהו יותר טוב, זה לכבוד שבת קודש. מייחד את הכל לכבוד שבת, מה הוא עושה? הוא נותן קדושה, שהקדושה הזאת יש לה ביטוי של גאולה, ביטוי של רפואה, ביטוי של הצלחה, ביטוי של חיים, ביטוי של שמחה, והתנטרלות ממשהו שהוא לכאורה יכול לשמש אותו לדברים חיצוניים אחרים. זה ראייה שאדם לכאורה מתחבר אך ורק למי שאמר והיה העולם. מהקדוש ברוך הוא, כשיש לך כזה חיבור, אז ממילא אתה מנותק מחומר. כשאתה מנותק מחומר, לא יכול להיות שהחומר יפיל אותך. לא יהיה לך מכאוב, לא יהיה לך חולי, לא יהיה לך צער, כי אין לך את זה. הבנתם את הנקודה, רבותיי? אתה מנותק, אתה כל כולך לקודש, וגם בחומר שאתה נמצא, אתה מקדש אותו לקודש. אז לכאורה מה יכול לפגוע בך? כלום. זה מעין עולם הבא. בעולם הבא יש פגיעה בגוף של האדם? אין כזה דבר. בעולם הבא יש פגיעה בהשפעות של האדם? ודאי שאין, כי כל האוצרות, כל הברכות כולם, מאיפה הם מגיעים? מעולם העליון. לכן, זה קטע שהוא יכול להיות מאוד קרוב לכל אחד ואחד. נדיבות. מה זה נדיבות? הוא מנדב את כל מה שיש לו לכבוד השם יתברך. משקיע ועושה ללא חשבון. לכן עד כדי כך אמרו חכמינו זיכרונם, עשה שבתך חול ואל תצטרך להעביר אותו. אבל איך? שבת היא קודש. אני אעשה את השבת שלי חול. לא חלילה וחס שתחלל את השבת.
תעשה אותה מבחינת החומר שבא. כאילו אתה עכשיו משתמש ביום חול, זה מאכלים ושתייה שאתה משתמש ביום חול, ואל תצטרך לבריות כדי שלא תפקיע את החשיבה הגדולה הזו של שבת קודש, שהיא מעין עולם הבא, שהיא נותנת לך את החיות, שאתה לא זקוק לשום דבר שהוא מעבר לקדוש ברוך הוא. עשה שבת, אל תצטרך לבריות, כי אתה לא צריך אותם, אתה צריך את הקדוש ברוך הוא. זה יסוד עמוק, יסוד גדול מאוד. כי כל ההשפעה, כל העושר, כל הכבוד, כל הטוב שבעולם, הוא בזכות שבת קודש. לכן אמר המשורר רבנו שלמה אלקבץ, מקובל עליו כי זכותו יגן עלינו אמן. זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא אומר, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מה שיש לך, מה אתה חושב שיש לך, מה שטוב לך ואתה חושב שטוב לך, זה לא נכון. תזמן את הכל, תביא את הכל למקום טהור. איך אני יכול עכשיו לשנות את השקל הזה ואת השטר הזה ואת האוצר הזה למקום מבורך, למקום שיהיה בו השפעה, למקום שיהיה בו טוב? אתה יכול. באיזה רמה? ברמה שאתה מנווט את הכל לכבוד שבת קודש. עד כדי כך אומרים המקובלים שאדם זוכה ללמוד, כל אות שהוא לומד זה מצווה, וכל אות זה מלאך. אז כמה אדם מדבר? עשה חפץ חיים. כמה מדבר בשנייה, כמה מדבר דקה, כמה מדבר בשעה, וכאן במיליונים. מיליונים. אומר הרב, תעשה את החשבון של כל מה שאתה עושה ביום חול, בשבת קודש, זה פי 1000. תכפיל 1000 פעמים. למה 1000? 1000 לך שלמה, ו200 לנותרים את פריו. מה זאת אומרת 1000 לך שלמה? שלמה זה ברובד הפשוט שלמה המלך, כי זה שיר השירים שלו. 1000 לך שלמה, שאתה לכאורה זכית לברכה שאין כדוגמתה. שלמה, הוא נקרא שלמה, היה לו הרבה שמות, אבל כולנו מכירים אותו דווקא בשלמה, כי שלמה הייתה מלכותו, שלמה הייתה עושרו. באיזה ממדים? ששלמה המלך שימש בזמנו הטוב, לא היה שום מלכות בעולם שהעיזה להתנגח עם מלכות שלמה. הם הבינו שהם במקום מתבטלים. הכסף היה לו אופי ורמה בדיוק כמו החול בחוץ. יש לאיזה מישהו דאגה שהחול ייגמר בחוץ? או שהוא לא ימצא אותו? אין כזה מושג. אין כזו מציאות. בדיוק הזהב, הכסף, היהלומים, היה להם רמה של מציאות בדיוק כמו החול. כוח ההתחברות למקומות הגבוהים, לשמיים, להשם יתברך ולתורתו, הייתה ברמה שוטפת, בצורה שאין לה תיאור ואין לה שיעור. לכן שלמה אומר, זכה להיקראות החכם מכל האדם, לא מכל אדם. כל אדם, מה זה כל אדם? לא, מכל האדם, בה"א הידיעה, שאנחנו מתפעלים, אם זה בחוכמה, אם זה בעשייה, אם זה בכל עניין. כל החכמים המחוכמים, המפורסמים, היה חכם מכל האדם. כשאדם יש לו חוכמה, הוא מבין הכל. כשאדם יש לו חוכמה, הוא פועל נכון. כשאדם יש לו חוכמה, הוא עושה נכון. זה שלמה המלך נתן לכל מקומו, לכל יישובו. אז לכן אומרים, בעוצמתו של שלמה המלך עליו השלום, שהוא זכה לכזו ברכה, מאיזה מקום? למקום של התבטלות עצמית. התבטלות שלו עצמית, שכשהוא נבחר להיות מלך, אז אביו דוד נפטר בגיל מאוד מאוד צעיר לעומת מה שהיה ידוע, 70 שנה. אז, והוא ילד קטן,
מאוד קטן, אחרי בר מצווה, הוא יעלה מלך. נו, מה הקדוש ברוך הוא? אני יכול להיות מלך? אני יכול להיות אבא? אני יכול לשמור על העולם? איך? אז אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? עושר? ניתן לך. כבוד? ניתן לך. הנהגה? ניתן לך. כוח שיפוט? ניתן לך. לא. אני מבקש לך, הקדוש ברוך הוא, תן לי משהו אחד קטן. ונתת לעבדיך לב שומע. שיהיה לי כוח לשמוע. אנשים רוצים לשמוע את זה ולשמוע את זה. זהו? זה מה שאני רוצה. מאוד טוב. אתה שונה מאחרים. אחד רוצה עושר, קח מפתח של עושר. כמה שאתה רוצה עושר, קח. חיים ארוכים, קח מפתח של חיים ארוכים. כל אחד ומה שהוא רוצה. אתה ביקשת לב שומע, ביקשת את הכל. ביקשת רק משהו אחד קטן, אבל הוא הכל. על זה שקיבלת, ביקשת את הבקשה הזאת, תזכה להכל. לחוכמה, לעושר, לכבוד, למלכות, להנהגה, לשפע עד בלי די. הנמיכות קומה הזו, הצמצום הזה, הביא אותו לקיבול הגדול ביותר בעולם. זה אנחנו צריכים ללמוד. איפה הצמצום? אני באתי כעת מבית חולים, מור אבי שיחיה בבית חולים. ואני מאתמול שם, יצאתי במיוחד רק לשיעור. אתה רואה אנשים שבורים, כואבים, מיואשים, רחמנא ליצלן, וסובלים, וכאב, והכי הכי הכי הרבה זה מה יהיה? מה יהיה עוד שנייה? מה יהיה עוד דקה? מה יהיה עוד שעה? מה יהיה מחר? איך יצא מזה? מה יהיה עם זה? אתה נמצא בבית חולים, אתה רואה כל כך הרבה בעיות, המוח מצטמצם מאוד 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 מאוד. פתאום עכשיו אתה יוצא מבית החולים, אתה רואה, יש עולם, כאילו הכל. אז אתה נהנה מהפריחה, אתה נהנה מהחופש, אתה נהנה שאתה בחוץ. זה טוב, הקדוש ברוך הוא רוצה שתהנה. אבל איפה ההנאה הטובה הזאת לוקחת אותך? יאללה, עזוב אותי, בוא נשכח מזה. ואז שאתה שוכח מזה, אתה מפסיד את העוצמה האדירה של הראייה האמיתית. מי אתה? מה אתה? כמה אתה? מה הכוח שלך? מה אתה יכול לעשות באמת? זה המציאות שלך. לפעמים החולה לא בא בשביל עצמו, בשביל אלה שבאים לבקר אותו. כדי שהם יראו, כדי שהם יתפעלו ויגידו וואו, השם מרחם, ויחזרו בתשובה ויתעוררו ויגידו וואי ואבוי. לכן לפעמים אנשים אומרים, תשמע, הייתי רוצה לעשות איזו פעילות גדולה, קצרה אבל אמיתית, שהיא יכולה לחדור עמוק עמוק לנשמה וללב. זה פעילות גדולה. יודעים מה זה בן אדם שבור, רצוץ, הרוס. יכול להיות לו עושר, כך עושר. נו, מה תעשה איתו? כלום. יופי, מה יש לך ממנו? כלום. נכסים, כלום, שום דבר. מה הוא רוצה עכשיו? רפואה שלמה. רוצה להיות בריא. כלום לא מעניין אותי. צריך כסף? קחו, תעשו אותי בריא. מה שאתם רוצים, קחו. מה שתבקשו, קחו. רק תן לי חיים. תן לי לנשום. אנשים מסכנים שם עם חמצה, סריקות, צ'יק, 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 צ'יק. אוכל, ועוד כאן וכאן, ואתה יושן עם כולם. איפה הפרטיות שלי? בניתי וילה כדי להרגיש מלכות. קניתי אוטו כדי להיות לבד. לבד. אתה עם כולם, אתה שומע את זה ושומע את זה ושומע את זה ורואה את זה, ואתה נמצא עם... ואתה מחכה שמישהו יתייחס ויגיד לך איזה מילה טובה, ואתה רואה כמה אתה נערץ ואהוב ואהוד, ואתה פשוט תלוש מהמציאות. תהיה מי שלא תהיה, אתה זקוק לרחמי שמיים מרובים ולחסדיהם של אחרים. אתה כפוף. אחד, אם האדם זוכה, תגיד, תשמע, הקדוש ברוך הוא תן לי כל הזמן כוח.
תן לי את מה שאומר כאן הרב, את הנדיבות. תן לי רוח נדיבה. לקבוע לי 2, 3, 5, יום. אני עובר מקומה לקומה בבית חולים ואני נותן כוח, נותן דיבור, נותן ברכה, נותן מילה, נותן איזה ברכה, נותן איזה משהו שמעודד, שמעורר, שמחזק. אתם יודעים מה זה? זה מה שאומר הרב. זה מה שאומר הרב, פלי יועץ עליו השלום. כמה טובה מידה טובה זו של רוח נדיבה. טוב לשמיים, וטוב לבריות, טוב לעצמו, וטוב לאחרים, טוב לעולם הזה, וטוב לעולם הבא. וזו מתת אלוקים היא, וטבע הוא באנוש. אתה לא צריך ללכת לקנות את זה בחנות. אתה לא צריך להתפלל שזה יהיה לך. זה קיים אצלך. כל אחד איך שהוא מפעיל את הכוח הרצוני שבו ואת הכוח האלוקי שבו כדי להביא אותו למקום הזה. ותדעו לכם, אחים יקרים, זה כלל ברור. מי שלא רואה ככה, הוא יצטרך ללמוד את זה על בשרו, רחמנא ליצלן אחר כך. נכון, הייתי וזה, ולא התייחסתי, ולא ראיתי, ולא... זה דבר גדול מאוד מאוד, רבי עקיבא. מי זה רבי עקיבא? משה רבנו התקנא בגדלותו. חשב שהוא גדול ממנו. ואמר לקדוש ברוך הוא, תן את התורה על ידו. הוא אומר, שתוק ככה לה במחשבה מלפני. הוא אמר, מי שהולך לבקר את החולה, זה כאילו מקיים עולם, כאילו מציל נפש מישראל, כאילו יחיה, כאילו קיים את כל התורה כולה. איך? מה זה? במה זה מתבדל? למה זה ככה? אתה לא יודע מה אתה יכול לעשות. אתה יכול להטיף מוסר שנים לבן אדם. אתה מחכה שהוא יישבר כדי שיכנס אצלו משהו. הם כבר שבורים. הם כבר מרוסקים. הם כבר... תן לי, מה תגיד, אני מוכן, רק תציל אותי, רק תעזור לי. ואני אגיד לכם משהו. מחפשים עת רצון בחיים, אלה סוגים של עת רצון. זה רגעים של עת רצון. תגיד, רבא ברבה, אני מתחנן בפניך. תן לי בריאות. תן לי כוח. ותן לי את השעות הטובות האלה, לתת איזה עידוד. ישבנו שם, יוסף שיהיה בריא, השם יהיה טוב, יפתח לו את תוצאו הטוב. ישב איתי, אני לא קראתי לו, הוא בא, לא יודע איך הוא הגיע. אני יודע, אבל לא אני אמרתי לו. בא שעות, וראינו ביחד יהודי חרדי. פנים זוהרות, נכנס לכל מיטה, כל מיטה. כאילו, במיטה הראשונה שהוא נכנס, אמרתי בית אמן, זה, יש לו בן ככה חרדי, או אחיין, או אח, או דוד, שלום עליכם, מה נשמע, מה שלומך, אתה יודע, הכל יהיה בסדר. שמשמע אותך להתראות, כל טוב. עבר לשני, עבר לשלישי, עבר... כמה אתה יכול להגיד? מי יודע עם המילים האלה, עם הטוב, הנדיבות, זה מה שאומר, הנדיבות, הרוח הנדיבה הזאת, מה יכולה להביא לך? מה יכולה להעצים בך? מה יכולה לעזור לך? אין לנו תיאור, אין לנו שיעור. זה בהגבלה שאמרתי ברוח נדיבה שאדם לוקח לשבת קודש. זה רוח נדיבה שאדם לוקח לחולה. אתה צריך, הם רוצים את זה, הם זקוקים לזה. חשוב להם, תן! בחינם. אל תחפש אנשים שיגידו, אולי אני אשפיע עליו, אולי לא אשפיע עליו. אולי יש איזה עת רצון, אולי... זה עת רצון. אתה לא יודע מה אתה מסוגל לעשות. אתה לא יודע מה אתה מסוגל להפוך. ושם אתה יוצא, ריבונו שם, אני לא רוצה כלום. תן לי בריאות. תן לי בריאות. תן לי כוח. תן לי את השעות שאני יכול לנחם ולעודד ולעזור. תן לי. כי מה האדם? להבל דמה. זה שהרב כותב כאן, על כן יאמרו המושלים בואו חשבון, אם כה תעשה תבנה ותתכונן בעולם הזה ולעולם הבא. זה תחשוב ותתבונן על דברים שהם לכאורה אין בהם את האורות הגדולים. אין בהם את האורות הגדולים. זה אין בהם את האורות הגדולים.
אני ראיתי אחד, התפעלתי. אם אתה רואה איזה רופא או רופאה שיש להם איזה התייחסות, אתה מתפעל, כל הכבוד, הוא רופא טוב. כי זה לא מציאותי, וכמה חולים, וכמה מסכנים. אתה לא רואה אנשים רק מבוגרים מסכנים. אתה רואה את כל השכבות, את כל הצורות, את כל האנשים, את כל המעלות, כולם, רחמנא ליצלן. כמה אתה יכול לעשות, איזה מצוות אלה שבוודאי לא שוות ריקה. לכן, אחים יקרים, אדם צריך להפעיל את זה בליבו עמוק ולקחת את המידה של המניחות קומה, זה של שלמה המלך. זכה להכל, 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 זה בא לו ממקום אחד. הוא לא יכל אפילו לבקש, הקדוש ברוך הוא, אל תיתן לי כלום, תן לי רק בקשה אחת, דבר אחד קטן אני מבקש. מה אתה רוצה? ונתת לעבדיך לב שומע. תן לי לשמוע, שאני אשמע, אני אדע בדיוק לעשות את החשבונות האלה. וואי, כמה אני יכול לפעול על הבן אדם, כמה אני יכול להטיב לו, כמה אני יכול לעזור לו, כמה הוא יכול לדבר עליי ולברך אותי. תן לי את העוז! למה אני רדום? למה אני לא עושה את זה? למה אני מתעסק בדברים אחרים? זה יותר חשוב לי. תן לי ללכת! תן לי את הרוח הזאת שבשבת אני צריך לצאת מכלי. לא שאני אעשה חתונה או בר מצווה או ברית מילה או לא יודע איזה שמחה ואני פתאום שמה אוכיח גברות של נדיבות גדולה. לא, במקומות הנכונים תן לי לעשות את זה. כי אדם להבל דמה. היום השם ירחם שם הלכו שלושתם צעירים רחמנא ליצלן. צעירים! אתה אומר, השם ירחם. איזה 3 ילדים קטנים, מה עשו שם? וואו, וואו, וואו. רצו למות. לא האמינו, לא קלטו איך. 43, 42, אמא הולכת, השם ישמור ויציל. דבר נורמלי. ועוד אישה, ועוד... השם ישמור ויציל. אתה מזדעזע. זאת אומרת שכל יום יש לנו הזדמנות, זה ברכה. כל יום שאתה חי, אתה קם, אתה הולך, אתה מלך. מלך בכיפה, מה אני אעשה? כמה? עוד מצווה, עוד טוב, עוד ברכה. אתה יכול לעשות, אם זה לא בגדר של מצווה, אתה כלומניק, אתה אפס מאופס. אתה תבנה, אתה תקונן, אתה תעשה הון, אתה תעשה... מי אתה? מה אתה? השם מוריש ומעשיר, שם מרים ומשפיל, הכל בידיו יתברך. לך תדע איפה הנגיעה. בן אדם לא הולך לשם, אתה רואה, אני גם התבוננתי בדבר פשוט, אתה רואה, בן אדם פתאום עלה לו לחץ דם, קח כדור, טרח יורד. הוא כזה גדול, שותה כדור כזה קטנה, תיק, מוריד לו את הכל. לא חס וחלילה, עולה לו למעלה, הוא מפוצץ אותו. מה זה הדבר? הקטן, אנחנו כדורים לא נותנים לך ככה. אתה קטן, זה אתה, זה הנקודה. קטן, עגול, העולם עגול, ואתה כזה קטן צ'יק. ושתבין, תסתכל תמיד על הקטנות, אל תפסע פסיעות גסות. תתבונן, תעמיק, תחשוב. כי הכל הבל הבלים. אנשים לא מבינים את זה, שלא קורה. הכל הבל הבלים, אני רוצה להבין, אח ביבי, אח נפשי. אני מדבר, אני רוצה להבין את זה. שלא מגיעים שם, אני לא שם, אח ביבי. זה שם, זה פרט. מי יודע כמה זה שבת טובה? יש הרבה שאומרים שבת, הם עושים כל מה שצריך לעשות לשבת? לא. מי יודע מה הזכות שבן אדם מניח תפילין? אתה יודע מה אתה עושה? מה זה מניח תפילין? כולם מניחים תפילין. מה אני עושה? אתה מחזיק בשרביט של מלך. אתה מחזיק בחוכמה האלוקית, שם בראש. שלא יהיה לך פיזור הדעת, לא תהיה מבולבל, לא תהיה לא מפוקס, תהיה מיוחד עם הקדוש ברוך הוא, שתדע לחשוב נכון, שתדע... איפה אנחנו? האור החיים הקדוש מצאו את התפילין שלו, שמי שהיה לוקח אותם היה מוכן לשלם, מישהו שילם הונות כדי לזכות אחרי פטירת. למה? מה יש בה? מה? תקנה תפילין מהודרות, סופר צדיק. מה הוא עשה איתם? כולם משתמשים, אבל מה, איך אתה השתמשת? איך אתה לקחת? מה עשית עם זה? לאיפה הגעת עם זה? זה החוכמה. לכן אנחנו מתייחסים על דברים באפיקים רחבים. תסתכל גם באפיקים פרטיים. כמה אנחנו נדיבים לאחרים. שלום, מה נשמע? מה שלומך? כן, בבקשה, אני יכול לעזור לך. אם בא לך עזרה, הרגע! למה?
מה קרה? הוא לא צריך נדיבות. אשתך לא צריכה נדיבות. הקרובים שלך לא צריכים נדיבות. אז אתה לא נדיב. אתה צבוע. אתה משחק אותה, אתה שחקן. זה רשעות, זה לא נדיבות. ילדים שלי, תסתכל, תחשוב רגע. מה יש לו זה? למה הוא רץ? למה הוא משתולל? מה מביא אותו לדבר הזה? יש לו עומס, הוא מתפרק? לא. יש לו אנרגיות חזקות, יש לו דם רותח, יש לו איזו הפרעה אולי, שלא נתנו בגלל זה ללמוד. בוא נדבר, בוא נראה, בוא ניקח... תנסה לפתח שיחה, תנסה לדבר. יש אנשים שאתה תשמע, רחמן, אני מכיר כאלה. השם ישמע, אין מצב לדבר. אין מצב, השם, צריך גם לילד, צריך תפילה. דבר איתה. תן אורך רוח, תן תקוות אנוש, תן התייחסות. אתה לא יודע לאיפה אתה יכול להגיע. אתה לא יודע. השתבח שמו בורא עולם. נתן לנו סתם כלים, אתם חושבים? נתן לנו פה, זה דבר עולמי. חיים ומוות ביד לשון. נתן לך עיניים. אדם בלי עיניים, סומה חשוב כמת. לכן על זה הדרך. מה זה הכלים האלה? שאתה מסוגל לפעול בהם יותר הרבה. אם תגיד, אם היה לי כנפיים, הייתי טס בשמיים, זה היה משהו מיוחד. צ'ק מגיע לכאן, וכאן הוא צריך דלק, וגם כולם התפעלו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, רביבי, זה אתה רוצה? זה שטויות. זה לעומת הפה שלך לא שווה כלום. כי מה העוף שטס בשמיים שווה ליד הפה שלך? שום דבר. מה הוא מייצר ומה אתה מייצר? מה הוא עושה ומה אתה עושה? אבל אתה רוצה את כל הזמן מחפשים את הבלתי מצוי כאילו הוא הרצוי, לא נכון. מה שנתן בנו הקדוש ברוך הוא, נתן בנו אוצרות, כוחות, עוצמות, יכולות, דברים בלתי... תבינו, העולם הבא, הגיהנם של העולם הבא, זה לראות מה יכולת, מה עשית, ואתה כל היום בוכה ומצטער ואומר, תקברו אותי, תשרפו אותי, חס וחלילה. איך? לא ניצלתי את האפשרויות שלי. איך? הייתי כזה בלום, סתום, חתום. איך יכול להיות? איך אדם יזכה להתעורר לכאלה יכולות שיכול להיות גדול בעשייה, גדול בחסד, גדול בצדקה, גדול בתורה, גדול בלהיות אדם שיהיה כל חיי הנצח שלו וחיי החיים של כל באי זרעו יהיו לדורי דורות לברכה ולאיך. אדם צריך להתפעל על זה. ואדם צריך להשתדל בשביל זה. זה נכון, זה ניסיונות. אני חוזר לדברים שהוא אמר, זה ניסיון, זה לא פשוט, זה לא קל. אבל אם אדם לא יתבונן, לא יגיע לחכה חלילה וחס לכל מיני מקרים כאלה ואחרים שלפעמים הם מקרים מאוד כואבים ואתה כבר הרוס מהמקרים, אז אין לך זמן למקום להתבוננות. זה לא טוב. למה לחכות לזה? למה לחכות לדברים שכואבים כדי ללמוד? הפוך. נדיבות רוח, זה מה שהרב אומר כאן. הנדיבות, תהיה נדיב לחייך. טוב לך בעולם הזה, טוב לך בעולם הבא. טוב לך עם הגשמיות, טוב לך עם הרוח, טוב לך בהכל. במה? תחשוב על נדיבות, תחשוב איך אני יכול. תיקח מחשבה, תיקח כוח בראש, איך אתה מסוגל לעשות טוב לעולם. זה הרוח. ותבינו רבותיי, תיקחו את כל גדולי הדורות. אברהם אבינו מה? כל הזמן נדיבות, רק לאחרים. יצחק אבינו כל הזמן נדיבות, רק לאחרים. יעקב אבינו, לעילה מן כל ברכתה, רק לאחרים. משה רבנו, הכל, כל הזמן. מה זה להגיד לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? אתה רוצה לאכול את עם ישראל? לא. קח אותי, אני שקול כנגדם, קח אותי, תעזוב אותם. הוא אומר לו, לא, אני יוצא ממך. מה אתה רוצה? אתה כבר יודע, שטויות, אני יוצא פי כמה וכמה יותר. לא, זה יהיה. קח אותי, אם אני שקול, קח אותי, תחליט מה אתה רוצה. אם זה לקחת אותם כדי שתירגע, הקדוש ברוך הוא ואלך מזה ביטול הגזרה, אז הנה, אני שקול כנגדם. לא, הקדוש ברוך הוא, תשאיר אותם, תשאיר אותם. זה עוצמת ראייה. כשהוא אמר את זה, הוא אמר את זה כאילו, לא, אין מצב לקדוש ברוך הוא, אז הוא ישאיר אותי כדי להשאיר אותם, חלילה, מה פתאום? זה עוצמת הראייה שלו.
זה שכתוב שמשה רבנו היה ענה מכל האדם אשר על פני האדמה, זה לא היה איזה מין מצב של כאילו, כאילו זה לא היה לו ביטוי בתורה בכלל. הוא היה ככה, הוא הגיע לאפסיות מלאה שכל כולו לקדוש ברוך הוא, זה דבר מדהים. כל הזמן רץ לאחרים, עוזר לאחרים, נותן לאחרים, פועל בשביל אחרים, מתפלל בשביל אחרים. אחי, טוב, אתה עושה לאחרים, תעשה קצת לזה, תתפלל שייתן לך, תתפלל שיעזור לך, תתפלל שזה, ואין גם שום דבר. כולו ככה, עוצמה, נקיות ברמה שאין לה הסבר. זה בא מאיזה מקום? רוח נדיבה. רוח נדיבה, תשמחני. זה השמיכה, זה תעודת השמיכה שאני רוצה שתיתן לי, הקדוש ברוך הוא. רוח נדיבה. אדם שמגיע לכאלה ראיות, ולא להסתכל הפוך. אני פראייר שלו, אני צריך לעזור להם, אני פראייר שלהם, אני אתן להם, אני צריך לעזור בשביל זה, צריך לעזור בשביל זה. מה יצא לי מזה, מה ייתן לי? השם ישמור. אתה בא ברוח רעה. אתה בא ברוח גסה. לא אמת. לא טוב. רוח נדיבה זה... הלב שלך אומר לך, מעיף אותך מהכיסא שלך, לך תעשה דברים טובים, לך תפעל טוב, לך תייצר טוב. מהנשמה, מבפנים, מהעומק. והבא להתאר, הקדוש ברוך הוא מסייע לו. אין דבר כזה שלו. אדם שרוצה, אומר, אני בא להתאר. מה פשוט אתה בא להתאר? אתה בא להתאר, הקדוש ברוך הוא מסייע לך. מה זה מסייע לך? מסייע להיכנס למקווה? או לים? מה זה הבא להתאר? השם מסייע... כל הבא להתאר... מסייעים בידו. מסייעים בידו. מה זה מסייעים בידו? לא אחד. אם אתה כזה בא בטהרת הלב, אתה לא תשאר לבד. פתאום תראה זה רוצה וזה רוצה וזה רוצה וזה רוצה. כולם באים, יאללה בוא נעשה, בוא נפעל, בוא ניצור, בוא. אתה בא להתאר. זה סיוע מהשמיים. להדביק, לקרב, לשמור על מחנה קדוש, על מחנה טהור. ואני אגיד לכם איזה משהו. אתם יודעים שבארונות הרבים, ככה כל הזמן, לא יוצא שבן אדם אומר, אולי אני אעזור לפלוני מסכן, אין לו, אולי אני אעזור לאלמוני מסכן, אולי צריך, אולי אני אלך לשאול מה קורה איתו. לא קורה. אבל חס וחלילה, חס ושלום, אם יש מלחמה, מה קורה בעולם? מדברים עכשיו על מלחמה קשה. מלחמה האחרונה, לפי כתביו של מרן הגר"א, זה סוף 2012, זהו. מלחמת העולם האחרונה. אתם רואים פתאום במלחמה, התקשורת מחוברת לעזור. המשטרה לעזור. כולם, עזרה, חסד. צבא, האנשים, הבית, המשפחה. פתאום יש... הוא יכול לא לדבר עם אשתו, לא יכול לדבר עם הילדים או עם השכן, פתאום כולם בוא נעזור, בוא, אתה צריך משהו, אתה רוצה משהו, נעשה ביחד, שמירה, איך עושים, יש איזה מין אחדות מיוחדת, מה קרה? מה יש? זאת אומרת שאל זה נניח יימח שמו ושם זכרו, אחמדינג'אד, תלו, להשית הרבה, היה קוראים לו, איזה האפס המאופס הזה, הוא יכול להרעיד אותך, ומה הוא ליד הקדוש ברוך הוא, שאתה ברית רועם שמו לעד. הקדוש ברוך הוא אומר, חיים ומוות בידי, עושר וכבוד בידי, ברכה בידי. הוא מכניס אותנו להיות בעלי חסד. הוא מכניס אותנו למעשה של אהבה ואחווה, שלום ורעות. זה רק נקודת ראייה שיש לנו את זה בנשמה. יש לנו את זה בלב. יש משהו שמעורר. יש איזה פחד שמעורר. אז הפחד שקיים, הפחד שזה נמצא, זה הבורא עולם. זה הפחד האמיתי, כי הכל בידיו. הכל ממנו. תרצה או לא תרצה, תבקש או לא תרצה, זה רק הוא. אבל הוא נתן לך, הוא בעל היכולת, בעל הכוח, נתן לאדם את היכולת. איך אתה רוצה שאני אתנהג איתך, אתה תחליט. אתה רוצה בטוב, בבקשה. אתה רוצה הכי טוב, בבקשה. אתה רוצה הכי מצוין, בבקשה. אתה לא רוצה, גם יש את ההפך. אתה אבל תקבע. אז מי עושה את הרע? אדם. מי עושה את הטוב? האדם. הוא נותן לך את הרשות. מה שאתה רוצה, הכל בידיך. אז זאת אומרת שכל ההשפעות הטובות, וכל היכולות הטובות, וכל מה שאנחנו רוצים זה בידינו. מה ניתן רק לעשות? רוח נדיבה תשמחני.
אתה רוצה לקבל את הסמכות שאתה בסדר? את הסמכות שאתה מצליח? את הסמכות שאתה מקבל מהקדוש ברוך הוא את הכל? רוח נדיבה. שיעור נדיבה. הצלחה, לעשות פעולה טובה, רוח נדיבה. הכל ברוח נדיבה. יש רוח נדיבה, יש את הכל. ורוח נדיבה, רבותיי, זה הדרגה הכי נמוכה במעלות הגבוהות. כמובן שנדיבות זה המעלה הגדולה, אבל בדרגות של בתוך הנדיבות זה הדבר כאן, רוח נדיבה. יש הרבה יותר מרוח נדיבה, אבל זו מהקדוש ברוך הוא תשאיר. אני אסמיך אותך, כבר היה לך רק רוח, אני תשאר כל הדרגות כולם, אני אתן לך אותם. אני אעזור לך, אני אספק לך. וכל מה שתרצה בשביל זה, אני אתן לך. רק תתחיל עם רוח נדיבה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. שיהיה לנו תדירות בלי תחבולות. ברוח נדיבה. והכל. רוח נדיבה לעצמנו, רוח נדיבה למשפחתנו, רוח נדיבה לזולת. רוח נדיבה באמת שזקוקים לה מאוד מאוד מאוד. אני מתעורר, כי באתי משם, זה בתי חולים. זקוקים להרבה רוח נדיבה, הרבה. מה זה הרבה? הם לא צריכים, כסף הם מבקשים, לא. עזרה לדירה, עזרה לסיוע בזיווג, עזרה, הם לא רוצים. זה רוח דיבור, איזה חיוך, איזה תקווה, איזה ברכה, איזה מילה טובה, איזה... זה האדם, זה האמת, כי הוא הגיע לנקודת האמת, הוא הגיע לנקודת השבירה. שמה, זה הדבר. כל אחד עם רוחו האיתנה יוכל לפעול ולעשות למען שמו באהבה, ובוודאי ובוודאי, זה התפילה שלנו, שקדוש ברוך הוא ישבית אוהב ומתנקם, יחלה ויפזר וימעך בכל אמות מידה ראויה את כל הצרות ואת כל האיסורים ואת כל החולאים, שכולכם תהיו בריאים ושמחים, שקטים ושלווים ושעננים, ולא יישמע לא שוד ולא שבר בגבולנו, ולא תימצא עוולה במחננו חלילה וחס, ולא יצא עלינו לא שם רע ולא פגע רע ולא עין הרע ולא חולאים רעים ולא מקרים רעים, ונזכה רק לברכה ולהצלחה ולשפע טוב מן השמיים, ונזכה לעובדו בלבב שלם ובנפש חפצה, והקדוש ברוך הוא ייתן כוח ועזר וסיוע לכל שבורי לב, ייתן כוח ועזר וסיוע לכל החולים, ירפאם, ישלחם לביתם ששים ושמחים, שקטים ושעננים, ימלא את כולם באורך ימים ושנות חיים, סוף השמחות, אורך ימים בימינה ובשמאלה עושר וכבוד, ונזכה לשמוע ולהתבשר בשורות טובות, קבל את פני משיח צדקנו בעגלה ובזמן קריב, אמן כן יהי רצון.